מבט לשמיים. כתבה ריקי וקן. אני עוצר להתבונן בשמיים, והזמן כמו נעצר. עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים אין עפות, כל היום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים. עננים מזכירים, עצרת להתבונן, כעת עליך להמשיך. אתה אדם, כתבה ריקי זקן. מה זה שווה להיות אופה, רופא או הכי יפה? מה זה שווה? לא שווה אם אינני יכול להביט לשמיים פעם ביום או פעמיים. מה שווה להיות ראש העיר אם אינך יכול לשיר שיר אוהב היוצא מתוך הלב? לא שווה אם אינני יכול להביט לשמיים פעם ביום או פעמיים. מה שווה להיות פרופסור או צייר מפורסם? קודם חשוב להכיר את עצמי ולהיות אדם. אל תשכח אף פעם שלפני הכל אתה אדם. אדם חשוב שבא לעולם. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר, לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים, ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר. לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר.
גלים מלוכים, כתבה ריקי זקן. גלים מלוכים בים התיכון, כשצוללים צריך משקפת. גלים מלוכים, גלים מחייכים, באים והולכים. גלים מלוכים, שמחים, על אף טעמם המלוח, רוקדים הגלים, שתים עם הרוח. לדמעות יש טעם מלוח, האם צריך משקפת גם כשבוכים? המציל, כתבה ריקי זקן. המציל אינו גר בים, הוא שב לביתו, אשר אי שם נח ומתגעגע ושב לים. משקיף לו מציל אל ליבו של הים. האם היה מזמין או היום מעדיף להיות לבד? ומה בליבו? שערה או שקט? ואת הצבע הדגל אשר יתלה היום המציל, לבן ושמח או שחור ומבעיל? משקיף לו מציל קברני בסוכתו. המציל איננו גר בים, בסוף היום הוא שב לביתו. יש לי לב, כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה. יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו של עולם. פרחים שמחים
כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. שנה פעילה, עולה, כתבה ריקי זקן. שנה פעילה, מעפילה, שנה פעילה, עולה לה. השנה יהיה פעיל, לפסגת האר, אפיל. ואם אקפה לי שם מקור, אעוף על גב ציפור, השנה אפשיר את הקור. אשכב על ענני נוצרקים, ויהיה מאוד נעים. ואם מרגיש מעט לבד, אקרא לכם, בואו, יהיה נחמד. שנה פעילה, מעפילה, שנה פעילה, עולה לה. אם תרצו, יד ביד. אם תרצו, תגיעו לבד.